על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור לי הטוב. נולדתי 20 מרץ, כ' באדר, 1922. בדייבנטר בהולנד, לאמי פרומת לבית לייזר ולאבי סלומון סמואל. מעליי היו שני אחים, אחי הבכור משה שנספה בשואה בגיל 23 ואחותי הטי. כשהייתי בן 19 נולד אחי הצעיר לאו. אמי הייתה כמעט בת 52 והוא נולד בתחילת המלחמה, וזו הייתה הפתעה גדולה. הייתה לנו ילדות יפה בהולנד עד המלחמה. אבי היה סוחר בהמות, כבר מגיל צעיר עסקתי גם אני במסחר. בגיל 15 הפסקתי את לימודיי בבית הספר. בחופשות היינו נוסעים לסבא וסבתא שלי באסן, ושם נפגשנו עם כל בני הדודים. אלו היו ימים יפים. לצערי, רובם נספו בשואה. נולדתי בי"ב סיוון, תרפ"ז, 12 ביוני 1927 באולדנבורג בגרמניה. לאמי פרידה ולאבי אהרון יעקובס. נולדתי אחרי אחי התאומים מרטין ורוזה ולפני אחי הצעיר ברט. ילדותי עברה עליי בנעימים בחברת בני דודים ודודים שגרו בקרבתנו. ב-10 למאי 1940 פלשו הגרמנים להולנד. אסור להיכנס לפארקים, אסור להיכנס לרכבת, אסור לנסוע במכונית, אסור לנסוע באופניים, צריך להביא את הרדיו. אבי אמר, אם ניפול לידיים שלהם, אין לנו סיכוי לחיות. חייבים למצוא מקום להתחבא בו. ב-19 באוגוסט 1942 יצאנו הטי ואני לעיקר בשם ינסן, שאיתו עבדנו במסחר. הוא נתן לנו אופניים, רכבנו מרחק של 30 קילומטר לניימייכן, ומשם המשכנו ברכבת לדרום הולנד. שם חיכה לנו איש יקר בשם ז'מינו, שהבטיח להחביא אותנו. כל האוכל היה על נקודות, ואין לנו נקודות, אנחנו בשביל העולם לא קיימנו. והאישה, איפה היינו, היא הלכה 3 פעמים בשבוע לחקלאי, שהוא נותן לנו את המקום, והיא מביא לנו חלב ישר מהפרות, ועשינו חמה לבד. הכבש שאנחנו שוחטנו, היה לנו גם את הצמר. את הצמר עשיתי חוטים. והאנשים הם עשו מהחוטים סוודרים, כל מיני דברים, האנשים לא יכולים לקנות בגדים, לא היה כלום. הגרמנים מפסידים, אז אבא שלי זכרונו לברכה, הוא אמר כל זמן, הגרמנים מפסידים, אבל היהודים מפסידים קודם. לאו נולד ב-1941 לתוך המלחמה. אנשים לא היו בבית, מישהו בא בדלת, אז אבא ישב אחרי החלון, והוא עשה ככה, הודיע לנו כולם, שבא מישהו לדלת, אז היה הכל שקט. ולאו כבר יודע, אז ילד קטן, הוא יושב על הרצפה, היה הכל שקט. שהם לא שמעו שהאנשים היו בפנים בבית. היינו 2 במחבוא. השהות הייתה מלווה במתח רב, ולא פעם ניצלנו בחסדי השם מהלשנות. בסוף המלחמה היו קרבות בין אמריקאים לגרמנים. ממש קרוב לבית לא התחבאנו. נאלצנו לרדת למרתף. רק אני, במסווה של קורא פחם,
נאלצתי לשרת חיילים גרמנים שפלשו לבית שלנו. כפסע היה ביני ובין המוות. חזרנו לדייבנטר, עיר הולדתי. מקהילה של 500 יהודים שרדו 80 בלבד. רק ממשפחתי נספו קרוב ל50 דודים ובני דודים, יהי זכרם ברוך. כשהייתי בכיתה ג' הייתי הילדה היהודייה היחידה בכיתה. הוטל איסור על הילדים הגרמנים לשוחח עם ילדים יהודים. אף אחד לא דיבר איתי. קודם לכן שיחקתי תמיד בהפסקה עם הילדות הלא יהודיות. הן שיתפו אותי בקפיצה בחבל, וחשבתי שהן חברותיי הטובות. ועכשיו לפתע פתאום כבר לא הייתה אף אחת מהן חברה שלי. אז הגיע לבית הספר איש אס-אס, מר רט, והוא הפך להיות מורה הכיתה שלנו. מיד עם כניסתו לכיתה שאג, האם יש יהודים בכיתה? ואני נאלצתי לענות בחיוב. הוא פקד עליי לצאת מן הכיתה. בחוץ בפרוזדור הגיעו אליי קולות הילדים. הם שרו שירי שטנה. קראו לי לשוב ולהיכנס לכיתה. הילדים עמדו בשני תורים, ואותי חייבו לעבור ביניהם כשהם כולם יורקים עליי. בכיתי ובכיתי. לעולם לא אשכח את הרגע הנורא הזה. מר רט אמר לכיתה, אתם רואים את הילדה היהודייה הזאת? היא מרעילה אותנו. ב-1938 נאלצנו לברוח מגרמניה להולנד. הוריי תכננו את המעבר עד כמה שיכלו. אבי כבר שכר עבורנו בית בהולנד, ואמי נסעה מספר פעמים להולנד, כאשר בתוך כל אחד מכפתורי סמלתה הבריחה מטבעות של כסף. אך רוב רכושם, כולל הבית, נשאר מאחור. בתחילה גרנו בניימייכן. אחרי תקופה קצרה עברנו לדנבוס. נאסר עלינו ללמוד בבית הספר הכללי, ולכן הקימו בית ספר יהודי. אהבתי מאוד ללמוד. החל מה-1 למאי 1942 חויבו כל היהודים לענות טלאי צהוב. אני לא הסכמתי, אבל אמי שכנעה אותי. ואז קיבלנו פקודה מהגרמנים להתייצב במחנות העבודה. אבי כבר הרגיש שהסכנה קרבה. הוא מצא לנו מקום מחבוא אצל משפחה נוצרית. האישה, דודה אני, הסכימה להחביא אותנו למספר שבועות. וכך, בסוף אוגוסט 1942, הדודה הגיעה לביתנו ולקחה בהתחלה רק אותי. הורדתי את הטלאי ונסעתי איתה ברכבת למחבוא. הייתי מאוד מבוהלת ומפוחדת. לא היה לנו כבר נעליים רגילות. עם הזמן הרגל גדלה, אז הכנו נעליים לבד. פרמנו שקי יוטה של תפוחי אדמה, ומאחותים סרגנו נעליים. זה נעל של אחותי. עשינו את הכל מהאפשרות עם הידיים שלנו. למשל, אנחנו כתבנו יומנים, אחותי ואני, וזה מאוד טוב בשבילנו, אבל כל יומן היה כריכה של שק תפוחי אדמה. אין לנו חומר הרבה, אבל הדמיון שלנו, יכולנו להשתמש בזה. עשינו קצת רקמה. עבודות היד, היצירה, הכתיבה ביומן היו בשבילנו הצלה. הם עזרו לנו לשכוח את ההווה ולתת איזשהו תוכן לימים הארוכים והקשים. 30 באוגוסט 1942. אחרי שנרגענו מעט מהמעבר למחבוא, אני רוצה לרשום מעבר עלינו. שהרי מי יודע מה צופן העתיד? עד עכשיו השם שמר עלינו. נקווה שימשיך לשמור עלינו גם בעתיד. החיים במחבוא היו מלאי מתח וחרדה, שמא נתגלה או ילשינו עלינו. חייו של האסיר קלים יותר מהחיים שיש לנו, כי האסיר לפחות יודע מתי יצא לחופשי, ואנחנו לא ידענו מתי יבוא השחרור. אמא שלי, אומה פרידה,
היא משענת אמיתית. בלעדיה לא היינו מצליחים לעבור את המחבוא. היום לימדה אותנו תפילות מתוך הסידור. ולעניין אחר, אבקש להתייחס לציונות. זה נושא שמעסיק אותי יותר ויותר, והגעתי למסקנה. אני רוצה להפוך לציונית אמיתית. לעזור לבנות את ארץ ישראל, ארץ אבותינו. במחבוא ניסינו לשמור שבת ולציין את החגים. בשבת אבא עשה קידוש, אמנם לא היה לנו יין, אז עשינו קידוש על מים. בפסח ניסינו לא לאכול חמץ. כולנו היינו חלשים ובתת תזונה. פעם דודה אני השיגה לנו בשר חזיר. אבא התעקש שנאכל, אבל אף אחד לא נגע בבשר. סביב הבית שהתחבאנו בו התרחש קרב קשה בין האמריקאים לבין הגרמנים. האמריקאים הצליחו לחלץ אותנו מהבית ולהעביר אותנו לבית אחר. מול הבית היה בית חולים שדה של הצבא האמריקאי, וכך יצאנו יום יום לעזור לחיילים הפצועים. רוזה ואני החלטנו לעבור את הרחוב, לעזור את האמריקאים, האנשים אלה, ואנחנו גם היריבים לא אכלנו הרבה ימים לא. אז רצנו, אנחנו אמרנו שמה, אנחנו שני בנות יהודיות, והם קיבלו אותנו, היה מוזר להגיד את זה בפומבי שאנחנו יהודים, והם קיבלו אותנו ממש באהבה. כמה ימים אחר כך, 2 באוקטובר 1944, היה קשה מאוד. עברנו את הרחוב, היה פצצה, הכל היה שחור. אחרי זה אני הלכתי ברצפה, אני נפלתי ברצפה. אחר כך חיפשתי אחותי, מצאתי אותה באיזה מרתף, ששם היא ברחה, והרופא האמריקאי שבא, שאני קראתי אותו, הוא אמר, It's too late, יותר מדי, היא לא בחיים, היא נפטרה. המלחמה תמה, אך השחרור לווה בטעם מר עם מותה של האחות האהובה רוז'ה. לימים הוצא ספר רב מחר ובו קטעי היומן של רוז'ה. היא כונתה אנה פרנק של המזרח. פגשתי האבא שלו במסחר, בשוק בהמות כמה פעמים, או רוצה מאוד שאני מתחתן עם עדת, אז הוא לוקח אותי והוא נתן לי תמונה לראות, החלטתי להתחתן. מזל טוב, התחתנו. בכ"ג שבט תש"ט, 22 בפברואר 1949. מקימים בית חדש ומתחילים חיים חדשים. מה זה היה מאוד מיוחד שאנחנו היינו בירח דבש לארץ ישראל. אחרי החתונה נסענו לארץ ישראל. אומה פרידה הצטרפה אלינו כדי לבקר את הוריה, רבקה וישראל דה פריס. הם עלו לארץ ב-1933 מגרמניה והיו ממקימי המושבה יוקנעם. ואנחנו שנינו רצינו להקים משפחה גדולה כמו תשובה על השואה. גרנו בדייבנטר בהולנד ונולדו לנו 7 ילדים.
20 שנה למדינת ישראל. אני תפרתי דגל גדול, כחול ולבן, והרבה ילדים תפסו את הדגל בכל נקודות, פינות, והם הלכו ביחד עם עגלה מלא פירות, מלא דברים מארץ ישראל, לראות את העם בהולנד, מה זה, איזה זכות שיש לנו ארץ ישראל. אנחנו דיברנו הרבה על ארץ ישראל, וזה היה חלום שלנו. לקראת העלייה לארץ היה צורך למצוא מקור פרנסה. השלמתי בגרות ולמדתי הוראת אומנות. עזרתי לילדים ללכת לבית ספר, אחר כך סגרתי את הדלת, וחצי שנה למדתי חזק, הצלחתי, זה היה הניצחון על היטלר. תמיד חלמנו לעלות לארץ ישראל. אבא ואני היינו פעילים בקהילה היהודית, וביתנו היה בית מכניס אורחים. ביתנו היה פתוח לרווחה לכל אחד, וכל אחד מצא בו את מבוקשו. החברה לא היה מספיק בשביל הילדים, בשביל החתונות, ושושנה היא החליטה, אתם מדברים, רוצים, אבל אני עולה לארץ. היא אמרה, אנחנו הולכים לחתונה, אז אנחנו לא חוזרים. לך לך לארץ כמו אני רוצה לראות אותך כמו השם אמר. אנחנו הלכנו, לא ידענו בדיוק איך זה הלך. ברוך השם, השם היה איתנו. כמו בהולנד, כך בארץ, אמא תרמה והתנדבה בקרב עולים וקשישים, ולימים זכתה באות הנשיא למתנדב. אבא עסק במסחר ושמו הלך לפניו כאדם ישר, אמין ומקצועי. על ביתנו התינוקת שמורי לי הטוב, על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש השב הבא